נציבי יום, לעילוי נשמת אבא וסבא היקר פנחס בן מרים, תהא נפשו צרורה בצרור החיים, יהנה מזיו השכינה, יבקר בהיכלו ויקום בתחיית המתים, אמן ואמן. ירון בן זהבה יזכה לתשובה שלמה, תפילה ותורה בכל הכוח כל הזמן לשמה, בזיווג הגון במהרה, אמן ואמן. רפאל בן שושנה ודוד יזכה לטהרת הלב, ובנו אוריה יזכה לרפואה בכל האיברים והגידים, אמן ואמן. אנחנו בחלק י' בלי תפילה לא מקבלים כלום. אחות לנו בבית המלך. הגמרא במגילת עוז מביאה טעמים מדוע זימנה אסתר את המן הרשע לסעודה משותפת עמה. רבי נחמיה אומר, כדי שלא יאמרו ישראל אחות לנו בבית המלך ויסיחו דעתם מן הרחמים. אסתר פחדה שהרבנים ידפקו על הסטנדר ויאמרו, על מה בכי, על מה צום, על מה מספד? נכון, נגזרה גזרה להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים. נכון, נחתם בטבעת המלך ואין להשיב. אבל לא צריך להיכנס לפאניקה. אחות לנו בבית המלך. אסתר יושבת למעלה, והיא תדאג לבטל את רוע הגזרה. לכאורה תמוה, האם כך מכירה אסתר את עם ישראל? מה? היא לא יודעת שעם ישראל לא יסמוך עליה? היא לא יודעת שעם ישראל לא יפסיק להתפלל ולבכות, לצום וללבוס שק? וכי כזה חשש יש שהרבנים וראשי ישיבות ירגיעו את הציבור באמצעות הביטחון באסתר? אסתר מכירה את עם ישראל, היא יודעת שהם לא יפסיקו את התפילות והבכיות, אבל החשש היה שיהיה חיסרון. למה? אחות לנו בבית המלך. זה לא יהיה כאילו זהו, אין שום צד של הושעה מכל צד שהוא. ביחד עם שיר המעלות, כן? ביחד עם שיר למעלות, היא תתערב בהרגשת ביטחון בה, ויאמינו קצת גם בדרכי הטבע, ולא יפתחו תלות מוחלטת בבורא עולם. אז נודע על האמת, כשעפים טילים באוויר, אז יש אנשים שמתפללים שלא יפגע בהם, שלא יפגע בהם. אבל גם כשהם אומרים תהילים, הם מצפים שכיפת ברזל תיירט אותם. זאת אומרת, סומכים גם על הכיפת ברזל, למרות שהיא מחוררת, כמו כיפות כאלה מיוחדות. מה עשתה אסתר? הלכה לשתות לחיים עם המן. באותה שעה כבר העיתונים הודיעו שאסתר עורכת סעודה משותפת עם המן הרשע. ואז כל הביטחון צנח והתרסק. מה קרה לה? אי אפשר לסמוך עליה. זה שגזר להשמיד, היא יושבת עם סנוואר, מזמינה אותו לסעודה, יומיים רצוף. מה הולך פה? וואי וואי וואי. ואז בוקעת תפילה, ריבונו של עולם, אין לנו על מי נשען, אין לנו אחות בבית המלך, לא נוכל בדרכי הטבע לנצל, ורק עליך אנו נשענים. זאת התפילה שרצתה להשיג אסתר. לכן אחד מהטעמים שהיא עשתה את המשתה, בשביל שלא יסמכו עליה, שהתפללו ממש ממש. היה מעשה באדמו"ר אחד שבאו אליו חסידים שלו, שלא נפקדו בילדים שנים רבות, וביקשו ממנו
רבי תתפלל, אמר אין בעיה, $50,000. רבי, אין לנו כסף. $50,000. מסכנים. לא הבינו מה קרה לרבי, הם יודעים שהוא אף פעם לא לוקח כסף. מה זה הוא מבקש מהם $50,000? הבעל אמר לאישה, טוב בואי נלך, אין מה לעשות. יצאו החוצה, פנו לשם, ריבונו של עולם, אפילו הרבי רוצה כסף. תעזור לנו, זהו שם, ונפקדו. ואחר כך הודיעו לרבי שברוך השם, וזהו, זה מה שרציתי. שלא תסמכו עליי ולא על אף אחד, רק על אבינו שבשם. אתם שומעים? עכשיו תשמעו דבר מדהים. בט"ו באב הבינו שהקדוש ברוך הוא מחל להם. כתוב ויתחנן אל אדוני בעת ההיא. מתי זה היה העת ההיא? משה רבנו התפלל לפני השם בט"ו באב. זה היה בעת ההיא. כך אומר רש"י בסוף תענית. מה קרה? למה הוא התחיל דווקא בתאריך הזה להתפלל? רבי שמאי גינסבורג בספר אמרי שמאי כותב דברים נפלאים. הוא אומר המדרש באיכה רבה, מספר שלאחר שהקדוש ברוך הוא אמר שכל מי שדיבר על ארץ ישראל וכל מי שבכה בלילה הוא בליל תשעה באב ובכה בחיית חינם לא ייכנס לארץ ישראל. אז כל ליל תשעה באב היו ישראל חופרים קברים ונכנסים אליהם, ובכל שנה מתו 15,000 ופרוטרוט והשאר יצאו חיים. זאת אומרת, שנה ראשונה 60,000 חפרו קברים מכל אותו דור, נכנסו לקבר בלילה ובבוקר קמו פחות 15,000 וקצת. אתם תארים לכם את זה לפני שהם נכנסים, נפרדים מהמשפחה ואף אחד לא יודע מי יחיה מי ימות. לכל אחד היו ילדים רבים ונפרדים מהם, כמובן בוכים, מתוודעים על החטאים באיזה צעקות ובכיות. 800,000 מודיעים שיתכן שמחר הם מתים, וברור שהחלק ימותו. איזה בכי היה. אתם בכיתם בכייה של חינם, אתם תבכו בכייה לדורות. וואי וואי וואי. נכנסים לקבר ובבוקר רק 585,000 נשארו בחיים והשאר מתו. כך היה כל שנה ושנה. הנותרים נכנסים, נפרדים מהמשפחה, בוכים, ועוד פעם בבוקר 15,000 פחות. טוב, מה קורה? נשארו 15,000 האחרונים. אלה זה לא כמו הקודמים. הקודמים עוד נתנו סיכוי לעצמם, יכול להיות שאני לא מאלה. זאת אומרת, חלק מתים וחלק לא. אז גם בנגלה לפני האחרונה, זה לא בטוח שהוא מת הלילה, אולי הוא בנגלה השנייה. התפילות זה לא כמו ש15 האחרונים, 15 האחרונים, זה בטוח לא יוצאים. אז זה כבר פרידה סופית והכל, ובחיות אמיתיות והכל והכל. טוב, ואז מה קרה בבוקר? הם נשארו בחיים. לא יכול להיות, הקדוש ברוך הוא נשבע שהם כולם ימותו. אז מה הם אמרו? יכול להיות שטעינו ביום. מרוב הפחד והזה טעינו ביום.
למחרת הם נכנסים עוד פעם, אף אחד לא ברח, כן? במשך כל 40 שנה. נכנסים, עוד פעם קמים בבוקר. מתשעה באב עד ט"ו באב, הם נכנסים כל פעם ואומרים שהם טעו בחשבון. אז למה הם הפסיקו להיכנס? כי בט"ו באב הם ראו את הלבנה במילואה. ואז הם הבינו, הקדוש ברוך הוא סלח לנו והתיר לנו להיכנס לארץ ישראל. מה, ולפני כן לא ראו את הלבנה כמעט במילואה, שזה יותר מתשעה באב? מה קרה? אלא כל 40 שנה ענני הכבוד הסתירו את הלבנה. ולא היו רואים את הלבנה, היו עושים חשבון מתי ראש חודש ומתי אמצע החודש. באותו לילה של ט"ו באב השם פתח להם את הענן העליון והם ראו את הלבנה. זה היה בט"ו באב. זה כמו אלה שהלכו להפציץ את הכור העיראקי והיה עננים ולא יכלו לזהות את המטרה, ובדיוק כשהם הגיעו קרבת הכור נפתח להם בעננים וראו את הכור, הפציצו וחזרו בחזרה. ככה הם מספרים. מה קרה אז? בט"ו באב כשראה משה שהתבטלה גזירה על מתי מדבר, הוא הבין שאפשר, אפילו אם השם נשבע שהוא לא ייכנס, כמו שהוא נשבע להם שהם לא ייכנסו, אז אפשר שאם מתפללים כמו שצריך, 515 תפילות, אם מתפללים כמו שצריך, אז זה מועיל. באמת אם הוא היה מתפלל עוד אחת, הוא היה נכנס. רק השם מנע אותו. אז לכן דווקא באותו יום, משה רבנו בט"ו באב, הוא התחיל להתפלל על מנת להיכנס. לכן זה היה בעת ההיא דווקא בט"ו באב. אבל צריך לדעת זה כשהתפילות הם כשאין שום מוצא אחר ואתה באמת פונה רק לקדוש ברוך הוא. כל אדם עומד נפש החיים שמסתבך באיזה צרה או משהו, יגיד כל הכוחות בטלים אצל כוחו של הקדוש ברוך הוא, ואפילו מעשה כשפים, כל הכוחות בטלים. 3 פעמים באמונה שלמה שכל הכוחות בטלים אצל כוחו של הקדוש ברוך הוא, כי אין כוח חוץ מלבדו, אז הוא יכול לבטל דברים נפלאים. אחד נכנסו אצלו מס הכנסה ועושים חיפושים, ספרים, הכל זה פה שם, והוא אומר כל הכוחות בטלים, כל הכוחות בטלים, כל זה טוב, עד שהם מגיעים איפה שכל הקלסרים, ששם הוא מחביא כל הבלגנים. ואז מה עולה בדעתו? עומדים לתפוס אותי. ואז הוא נזכר בדוידוביץ' ממס הכנסה, שהוא יודע שהוא לוקח 10,000 שקל והוא משחרר כל מיני דברים. אז אם יתפסו אותי טוב, אני אפנה לדוידוביץ'. אבל קודם אמרת כל הכוחות בטלים אצל כוחו של הקדוש ברוך הוא, ואפילו מס הכנסה. אתמול היה צריך מישהו בצפון אישורים לקבל על גדר שהוא עשה. אתם יודעים, משרד החקלאות לא נותן אישורים אפילו לשים גדר. וצריכים לבוא, באו 3 פקחים וזהו, הם הולכים לבדוק עכשיו את הכל ואת העצים ואת כל מה שיש לך שם, מה עשית ומה פה ושם, ואם אתה לא מקבל אישור, באים טרקטורים, הורסים לך את הכל. הגיעו עד לפתח, ואז אמרו שם, אנחנו לא נכנסים. מה, זה הפרטים וזה פה ושם? אמרו, זהו בסדר, תקבל את האישור בזה ושלום. בלי להיכנס. למה? עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, עבדו, עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה, בואו לפניו, לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה. זה היה עם אחד מהחבר'ה שלנו מקפז. אתמול זה היה.
אבל הוא אמר עבדו, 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 וזה עובד, חביבי, זה עובד. וקרא לו עוד מופת אתמול. האופנוע שלו נתקע, חסמו אותו עם רכב, הוא לא יכול לצאת, זה בחצר, יש בגדר, הוא לא יכול לזוז, 1:30. מה עושים? מה עושים? שואל אותי, הוא רוצה את הטלפון של הבן אדם, שזה האוטו שלו. טוב, הוא מצלצל אליו, הוא לא עונה, הוא ישן, 1:30. ואז מה? שואל אותי, אז מה עושים? אמרתי לו, עמדו. דקה אחרי זה אומר, הגיע הנכד של הבעל הרכב, ועזר לו להרים את האופנוע מעל הרכב, אופנוע כבד, הרימו אותו וחילץ אותו. עבדו תוך דקה עבד. עכשיו שתבינו, הנכד הזה לא רגיל לבוא בשעות האלה. אם הוא היה מקדים בכמה דקות, שום דבר. אם היה מאחר בכמה דקות, הייאוש היה חובק אותו. מששת ימי בראשית זה היה מוכן שהוא יגיע באותה שעה, והכל בתנאי. אם אתה מתפלל וסומך עליי, אם אתה סומך, אתה מושך את הסייעתא דשמיא שהייתה מוכנה. אבל אם אתה לא אומר עבדו, זה לא עובד. לכן תמיד תשתמשו בזה. עבדו את השם בשמחה. עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. זה החוכמה. לבוא לפניו תמיד ברננה. אין מצב שאתה לא מרנן לקדוש. אין לעשות פרצוף, דואג, פחד, שום דבר. ברננה תמיד. עבדו את השם בשמחה. עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. שיהיה לכם יום מלא רננות על דברים טובים. ואם יבואו גם דברים אין דברים לא טובים. תמיד להיות ברננה. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא.